פרי חכם ב', יקרות קודש, עמוד פ"א, איגרת כף ד'. נכתב בערב שבת קודש וישלח תפרש פי זין בלונדון. כבוד ידיד נפשי מערר, נרו יאיר לנצח. מתחיל את המכתב. מתחיל בשלוש נקודות. ומה שכתבת, כך כותב לו בעל הסולם, לא אותו אחד שכתב לו מכתב. ומה שכתבת שאינך מבין את חידושי התורה שכתבתי לך, אמנם כן היו צריכים להיות מובנים לך. וביישר דרך עבודתך בוודאי תבין אותם, כי על כן כתבתי לך. זאת אומרת, אומר לו בעל הסולם, תאמין שאם כתבתי לך את הדברים אז אתה יכול להבין אותם, רק מה שאתה זקוק להכנה כדי להבין אותם. אבל לא פעם בן אדם שומע דברים ואומר, טוב, זה לא ברור לי. אם נתנו לך להבין אותם, אם נתנו לך אותם, משהו שאתה צריך לעשות את המאמץ הראוי כדי להבין אותם. ומה שפרשת, על זדונות נעשו לו כזכויות. אשר בעת תשובתו, תשובה זה אומר שהוא שב להשם, אשר תשובתו אל השם, כך כותב, אותו כותב לבעל הסולם, בעליל, רואה שהשם יתברך אנסו על אבונותיו. זאת אומרת שהאבונות לא באו מרצונו של האדם עצמו. לא באו מרצונו של הפועל אותם. ואם כל זה נותן נפשו, הכוונה הגיעתו, על תיקונם. כמו שהיו אבונותיו ברצון. שבזה, מה זה בזה? ביגיעתו, למרות שלא באו מחמתו, נמצאים הזדונות כזכויות. עד כאן מביא את דבריו של הכותב. מה בעצם כתב הכותב לבעל הסולם? אמר לו שבעצם האדם לא אשם. אנסו אותו לחטא מלמעלה. כמו שאמר האדם הראשון, בעלילה באת אליי. והיות ואדם מוכן לתקן למרות שזה באונס מלמעלה, ומוכן לעשות יגיעה, אז כל הזדונות נעשו לו כזכויות. אומר לו בעל הסולם, עדיין לא קלעת למטרה. כי סוף סוף אתה עושה מאונסים זכויות. דהיינו, אתה אומר שהבורא אנס אותך לעשות אבון, שמלמעלה יכרח אותך לעשות האבון, ועכשיו אתה עושה מזה זכות. למה? כי אתה מוכן לתקן משהו שאתה לא עשית. אבל הרי כתוב שזדונות נעשו לו כזכויות. פה אתה מראה לי שאונסים נעשו כזכויות, ולא זדונות נעשו כזכויות. ועוד יותר, ועוד ביותר נטית מהדרך, בפירוש חטאו של אדם הראשון, וחייבת את נשמתו גלות מצד אונס הנ"ל, ועשית האונס כשוגג. וזה לא אותו מושג, אונס ושוגג. ומה שתרצת, שאין חילוק אם התינוק מתלכלך מעצמו או במעשה אביו, סוף סוף מלוכלך הוא. הוא מחויב לצאת לרחוץ. מה שאמרת על האדם, סוף כל סוף האדם, הוא נמצא רחוק מהבורא. אז הוא צריך לתקן. סוף סוף הוא נמצא מלוכלך בעוונותיו, גם אם זה בא לו באונס מלמעלה, וגם אם זה בא לו מחמת עצמו, הוא צריך לתקן. ולכן,
מצד האדם אין אף כמינה. אם מי שגרם לו ללכלוך הזה זה הבורא, באונס, או הוא עצמו. ככה האדם מתייחס לזה. אומר לו, שואל אותו, אבל איך? אתה מגיע לך. איך יצא לכלוך מטהור? כי אם התינוק של סוף מלוכלך, זאת אומרת שהאדם מלוכלך באבונותיו, משמע? שלכאורה השם יתברך לכלך את התינוק. ואיך יצא לכלוך מטהור? איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, הוא זה שדאג ופגם, וגרם לאדם להתלכלך? ודבריך האחרונים כנים. שעודות שנכנסת במקום שאינו שלך, או בשביל הרגליך, להיות עוטה על האדרים שאינם שייכים לך. על כן לא הבנת את דבריי הקולעים בדיוק, רק אליך ולשמך לבד. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אתה מנסה ללמוד במקומות שגורמים לך לטעת בקרמים זרים, שגורמים לך לסגת מן הדרך. ולכן אתה לא מבין את דבריי. ותבין שאני כותב את הדברים מדויק אליך, ועוד שאתה מקיש את זה על אנשים אחרים במקום להבין שאני מדבר בך. מי ייתן והיו דבריי אלה דיים לך, שלא לראות עוד בקרמים שאינם שלך. וכן איתה בזוהר, אסור לי לברנש להסתכלה, באתר זה לא יצטריך. אסור לו לאדם להסתכל במקום שלא נצרח לו. תסתכל במקום שאתה צריך כדי לעשות עבודה, כדי להתקדם בהבנתך שהתורה תהיה בשבילך, וההסתכלות שלך בחיים תהיה אור שמוביל אותך להבין מה נכון ומה לא נכון בחיים. כיצד להתקדם, כיצד שאתה תתקדם. זאת אומרת להסתכל בדרך עבודה. ומה שכתבת, שאני מעלים דבריי בין השורות וכו', ואיתה, צרכי עמך ישראל מרובין וכו', כי אין לך שעה שהוא דומה לחברו, ומכל שכן, אני דמהדרה, אף צררתין ושווין, ותארין לא פתחין, דיינו השערים, העם מבקש על הפתחים והשערים סגורים. אין קץ לשינוי מצביהם. ובשעה שאני כותב דברי תורה או בעל פה, אני אומר אותם שיפרנסו לכל הפחות כמה חודשים. דהיינו שיהיו מובנים בעיתים הטובות במשך הזמן. ויכול להיות שכרגע אתה לא מבין, או בזמן מסוים לא הבנת כל מה שאמרתי, אבל אל תתייאש, יש עוד זמנים שבהם נפשך תהיה יותר מסוגלת, ותבין את דבריי ביותר. ומה אעשה עם העיתים הטובות פחותות הם? או הפרוץ, מרובה על העומד, הוא דבריי נשכחים. למרות שנתתי לך בדבריי, הוראו דרך מאוד מאוד ברורות, איך לפעול ומה לעשות, ואתה לא תופס את דבריי. כמו אומר לו, אני אומר לך דברים, נכון, הם קשים. הם קשים לתפיסה, קשים להבנה, אבל אתה צריך לחקור בהם, לחשוב בהם הרבה מאוד,
ולחכות לרגעים טובים, כי לכל אדם יש רגעים שהם רגעים טובים יותר, ורגעים שהם טובים פחות. ברגעים היותר טובים הוא פתאום תופס מה שמדברים אליו. ברגעים פחות טובים הוא לא תופס. אומר, מה לעשות אם הרגעים האלה הם מועטים אצלך? ולכן הפרוץ מרובה, ולכן אתה לא תופס. וזה ודאי שבשכל האנושי, העיוני, ללא דרך של עבודה, לא יתבוננו כלל דבריי, כי המה, הדברים נאמרים ונצרפים מאותיות דליבה. מה זה מאותיות דליבה? אומר, לשם כך, כדי להבין את דבריי, צריך כוונת הלב בעבודה. רק אם אדם מסכים בתוך נפשו שהולך לעשות עבודת נפש אמיתית, אז הדברים האלה נוגעים אליו. אבל אם אין באדם מוכנות פנימית לעבודה, אז הוא לא תופס מה אני אומר. אבל אם אני לומד מתוך דרישת הלב, אז לכאורה אני שופט משוחד. איך אפשר ללמוד מתוך הלב? אלא יש עניין מאוד מאוד חשוב שצריך להבינו בדרך עבודת השם. מהו הדבר? שכאשר אדם לומד, אז יש שני שלבים. יש את המסגרת שבו הוא נמצא, ויש את המחשבות הנמצאים בתוך אותה מסגרת. מותר לו להיות משוחד למסגרת, אסור לו להיות משוחד לפרטים בתוך המסגרת. אני אתן לכם דוגמה. אם מספרים לבן אדם דבר אמת, אבל הוא לא משוחד, מה זה משוחד? שליבו לא דואג לכך, והוא לא כבר אוהב את המסגרת של האמת, אז אם מספרים לו דבר אמת, לא כל כך אכפת לו שזה דבר אמת. אבל אם הוא מאוד דואג ומשוחד שהוא מאוד אוהב את האמת, אז ברגע שאומרים לו דבר אמת, אז הוא מאוד נרעש שרוצה להבין את הדבר עד תומו ועד סופו. זאת אומרת, אפילו שכל המחשבה שלו עובדת לראות מהי האמת, והוא משוחד, והוא רוצה לדעת אמת, אז לכאורה אני אומר, רגע, בן אדם הזה משוחד. אז לא, זה לא בסדר איך שהוא חושב. אבל זה לא נורא, זה טוב שהוא משוחד למסגרת הזאת. או למשל בן אדם נשוי. והוא אומר, אני אוהב את אשתי, או אני רוצה לאהוב אותה, ומשפחה זה דבר חשוב. ועכשיו הוא חושב בתוך הפרטים, בתוך מסגרת של המשפחה, מה נכון לעשות. אז אומרים, טוב, הוא משוחד. במה הוא משוחד? הוא משוחד בכך שהוא חושב דרך זה שהוא רוצה לפעול למען אהבת המשפחה. ואז את כל הפרטים הוא לא חושב על למה אני לא אוהב את המשפחה. הוא אומר, אני מראש לא רוצה לחשוב ככה. אני רוצה לחשוב בתוך המסגרת, כל הפרטים נועדו כדי שאני כן אוהב, לא כדי שאני לא אוהב. ולכן השוחד הוא נכון, זה כמו חוקה. שוחד לחוקה זה דבר שהוא מותר. זה כמו שופט שנאמר שבתוך החוקה קיימים כמה דברים. כמו למשל שהבורא קיים, שהמציאות נמצאת. שצריך להגיע למציאות של אהבה. ודרך זה הוא מתחיל לשפוט את הדברים. אז הוא שופט את הדברים ואומר לו, תשמע, אם, אומר לאשר, אשר תשמע, אם טל פגע בך, אז אתה צריך לפעול כדי לאהוב אותו. הוא שואל, למה? מאיפה המסקנה הזאת? אולי כדאי לי להרוג אותו. אני אומר לו, לא, אתה צריך לאהוב אותו. הוא אומר לי, לא, אתה משוחד. אתה שופט משוחד. שואל אותו, למה אשר? למה אני שופט משוחד? הוא אומר, כי אתה מראש רוצה שאני אוהב אותו, אתה לא חושב מחדש. אולי אני צריך להרוג אותו. אני אומר לו, לא, אני משוחד, יש לי חוקה.
כל המחשבה שלי, איך זה תגיע איתו לאהבה. כמו אבא מחנך את הילדים שלו, כל המסגרת של המחשבה, זה איך אני רוצה לחנך את בני, שיוציא את הפוטנציאל הטמון בו, בכוח, מהכוח אל הפועל, כדי שיגיע יותר לאהבת הבורא. אז הבן אומר לי, אבא, אתה משוחד. או שמעתי על איזו ילדה שרצתה מאמא שלה, מההורים שלה שיקנו לה פלאפון. אז האבא אומר לה, טוב, אמא תברר, אם הפלאפון זה טוב בשבילך. אז היא אומרת, לא, אני אברר. אבא אומר לה, לא, את משוחדת, את רוצה את הפלאפון. אז היא אומרת, גם אמא משוחדת. במה אמא משוחדת? אבא אומר לה, אמא משוחדת, בכך שהיא רוצה שיהיה לך טוב, שהיא אוהבת אותך. אז היא אומרת, זה גם שוחד. היא רק על זה חושבת. זה שוחד טוב. למה זה שוחד טוב? כי זה שוחד למסגרת. ברגע שיש לי שוחד למסגרת, זאת אומרת שאני מחזק את המסגרת, ואני חושב רק דרך המסגרת. זה שוחד נכון. ואז כל הפרטים ממילא יהיו מנותבים לחוקה. ואם הם מנותבים לחוקה, אז לחוקה מותר להיות משוחד. לכן ליסודות המחשבה מותר להיות משוחדים. אם תסתכלו, גם העולם בנוי ככה. הבורא נתן לנו אהבה מיוחדת לדברים מסוימים. למה למשל? הוא נתן לנו אהבה מיוחדת לכך שאנחנו רוצים לחיות. בן אדם מתחיל לחשוב, מה כדאי לעשות בחיים? הוא בא לרופא, אומר לו, דוקטור, כואבת לי הרגל. אומר לו, נו, אז מה? אומר לו, אני לא רוצה שיכאב לי, אני רוצה לחיות, להיות בריא, אני חושש. בא אליו למחרת, אומר לו, דוקטור, אני מרגיש, אני לא נושם טוב. אומר לו, נו, אז מה? אומר לו, מה יהיה, אני יכול למות. אומר לו, לא, לא, תמות. אומר לו, לא. אומר לו, למה אתה משוחד כזה? אתה בא אליי, כל דבר אני צריך לעזור לך. הוא אומר לו, אבל אני חושב דרך זה שאני רוצה לחיות. אומר לו, למה? ככה הקדוש ברוך הוא עשה בנו. הוא נתן לנו שוחד לחשוב דרך זה שאנחנו רוצים לחיות. שוחד. ככה הרגשה שלנו הקבועה, אני רוצה לחיות. אני רוצה להיות מאושר. זה השוחד הגדול ביותר שהבורא נתן בבריאה. ברא את הנברא כך שכל אחד רוצה להיות מאושר. זה לא שוחד? אני חושב דרך זה שאני רוצה ליהנות. זה מפריע לי, אבל דרך זה אני צריך לחשוב. בא אליי בן אדם, אומר לי, תפעל נגד עצמך. שאלתו, למה? הוא אומר לי, אל תהיה משוחד, אולי ככה צריך. לא, לא, לזה אני רוצה להיות משוחד. זה הבורא עצמו שאני אהיה משוחד. כי הוא ברא זה להיטיב לנבריו. ולכן הוא ברא בי את הרצון הזה. לכן צריך לראות מה עם דפוסי המחשבה שדרכם אני חושב. באיזה מסגרת אני חושב? אם אני חושב במסגרת מסוימת, למסגרת הזאת אני מחויב, אפילו מבחינה רגשית, עד כדי. למשל, שאם אדם, אומר בעל הסולם בפרי חכם, מבשרי חזה אלוקה, הוא צריך להיות באהבה לכך שהבורא קיים. אם לא, לא יהיו לו תובנות אמיתיות אחרות. צריך להגדיל את האהבה שלו למציאות הבורא, ורק אז הוא יבין את דרכי הבורא. אם לא, הוא לא יבין את דרכי הבורא. ואז הוא ירצה עד כדי לומר שאין בורא בעולם. אבל אם הוא ירגיל את עצמו לאהוב את הבורא, אז הוא יבין יותר את דרכי הבורא. כמו רואים בין חברים. אם בן אדם אוהב את חברו, אז הרבה דברים שהחבר עושה, הוא פתאום מבין אותם. למה הוא עושה אותם? ומישהו אחר לא מסוגל להבין. אז מה זה כל, אני מעריך בעניין הזה, היות ואנחנו לא מורגלים ללמד את עצמנו לאהוב את דפוסי המחשבה, אנחנו מקבלים אותם בשכל קר, בלי ללמד את עצמנו להפגין רגש כלפיהם. ואנחנו חייבים ללמד את עצמנו להפגין רגש. למשל, אם לקח לנו על עצמנו אהבת חברים, כבסיס מחשבתי, צריכים לאהוב את זה, ודרך זה לחשוב. אם לא נאהב את זה, זה לא יעזור אם זה יהיה רק מחשבה קרה. כן, אני יודע שצריך לאהוב חברים, או אני יודע שהבורא קיים,
או אני יודע שצריך להגיע לאהבה בחיים. זה לא מספיק. אני צריך לאהוב את זה עד כדי שאני ארגיש שאם פעלתי משהו נגד זה, יכאב לי. אני אצטער. ואם אני יודע שיש מחשבה שמובילה אותי לקראת זה, תהיה לי שמחה גדולה מאוד, כי זה מוביל אותי למשהו שאני אוהב. ואז המחשבה שלי תעבוד בכיוון הזה. ואז כל דבר שאני מוצא, אני אהיה כמוצא שלל רב, מכיוון שברור לי, מכיוון שאני אוהב את הדבר, ששם מצוי האוצר. יש לנו דרך יצר הרע, דברים שאנחנו אוהבים מאוד. כמו למשל, אני מאוד אוהב כסף, אז כל דבר שאומר לי איך לעשות כסף, אני מאוד נרעש. כל דבר לדעת, איך לעשות את הדבר יותר ויותר. וכל פסיק מידע, אני שמח כמוצא שלל רב על הימצאו. או בן אדם שהוא אדריכל, אז, או בעל מקצוע כלשהו. כל תוספת מידע שנותנים לו כדי שיגדיל את מקצועו, ויהיה יותר משוכלל, הוא כמוצא שלל רב. וגם לנו יש מקצוע. יש לנו מקצוע להיות בני אדם. ואם יש לנו כזה מקצוע להיות בני אדם, צריכים לחבב על עצמנו את הרצון להיות בן אדם. וכל דבר קטן שיתנו לי כתוספת, להבין מה עושה אותי יותר בן אדם, אני צריך להיות כמוצא שלל רב, להיות בן אדם. רק אני צריך לחבב עליי את הדבר. זה אומר לנו בעל הסולם, וזה ודאי שבשכל האנושי, העיוני, שלא חושב דרך עבודת השם, לא יתבוננו כלל דבריי, כי הם הנאמרים ונצרפים מאותיות דליבה, מכיוון שצריך לערב רגש בהם. ובדבר הזה שדימית, שנכנסת ולא ידעת לצאת, שכאילו הבנת את דבריי אבל לא ידעת איך לצאת מהם לנפקמינה לדברים אחרים, כי נלאית מלחלקל את העניין, אומר לך בדרך כלל שהשב מאהבה הוא הזוכה לתכלית הדבקות. דיינו לרום המעלות. ואיש המוכן לחטאים, שנפשו דואגת על החטא, שכזה אתה, כך הוא אומר לו ברמז, הוא מצוי בשאול תחתית. והנה, והם השתי נקודות היותר רחוקות בכל המציאות הזו. שאול התחתית והדבקות הגדולה. ולכן איש המוכן לחטאים, דיינו מחטיא את המטרה. מדוע הוא מחטיא את המטרה? חטא אמרנו שזה אחד שמחטיא את המטרה. למה? מה זה בן אדם מוכן לחטאים? זה אומר שיש לו מטרה במקום ב', שהמטרה האמיתית היא א'. אז הוא תמיד מנסה לפגוע בב'. עד כדי כך משכלל את עצמו, שכל הזמן מנסה לפגוע בב', אז הוא מוכן מראש לחטוא. אם בן אדם רוצה גאווה, רוצה רק כבוד מהסביבה, רוצה רק אהבה עצמית, רוצה רק אנוכיות, מראש את זה מה שהוא מחפש, הוא מוכן מראש לחטאים. וכל מה שאומרים לו, לוקח את זה לכיוון אחר. לאהבה עצמית. ואז המוכנות שלו היא לחטאים, ולא משנה מה אומרים לו, הוא לא מבין. ויכול לשבת בן אדם לידו ולומר, אתה לא שומע, תקשיב מה מדברים איתך. והרבה אנשים סביבו שומעים את הדבר והוא לא שומע, למשל. אם בן אדם רוצה תמיד להיות צודק, לא משנה מה אומרים לו, הוא תמיד מחפש דרך הדברים איך הוא באמת קצת צודק. למה? כי הוא מוכן מראש להחטיא את המטרה. לכן צריך לייצב את המטרה, לאהוב אותה, ואז אני ארגיש שאני מחטיא אותה ויכאב לי שאני מחטיא את המטרה. אבל אם בן אדם חש בנפשו, אני לא אוהב את הבורא, והרי כל אחד יכול לחוש את זה. אם אני בא לתפילה מתוך כוונה, לא למלמל בשפתיים, אלא להיות קשור לבורא, ואני לא קשור לבורא באמצע התפילה, אז צריך לכאוב לי, כי החטאתי את המטרה.
אבל אם מראש אני בא רק לגמור מהר את התפילה, וללכת הביתה כמה שיותר מהר, או שאני מתפלל לאט כי אני בן אדם עצלן, ואני לא חושב על אחרים שהם לא יכולים מהר הדמות הזאת, שתי הדברים נכונים. אף אחד שלא יקפוץ על משהו כמוצא שלל רב, מכיוון שככה טבעו. אז אני צריך להיות קשוב לראות שיכאב לי אם אני רואה שפספסתי את המטרה. האם כיוונתי למטרה להיות דבוק בהשם? האם באתי לתפילה כהזדמנות, עוד הזדמנות, להיות קרוב להשם? ואם יחטאתי אז כואב לי? או שרק אם גמרתי את התפילה, או, מנערתי תפילין, מלמלתי כמה מילים, ודי לי בזאת. או שכואב לי, אם גם את התפילה הזאת גמרתי, ולא הגעתי לדבקות בבורא. אם זה יכאב לי, אז בפעם הבאה שידברו על תפילה, או על משהו שיכול לקשור אותי יותר לתפילה, אני אקשיב כמוצא שלל רב. אבל אם לא יכאב לי, אז לא יהיה אכפת לי בכלל. אז מדברים איתי על תפילה, ואומר, כן, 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 שמעתי, שמעתי את זה, בטח, אני מכיר את זה. אתה רוצה, אני יכול אפילו למלמל לך את זה חזרה. זה לא בעיה. אני יכול מתוך הרדמות אפילו להגיד לך מה אמרת. למה? כי זה לא כל כך מעניין אותי. ממילא אני לא הולך לעשות עם זה שום דבר. אז יהיה עוד פתק בבוידם שלי, הפנימי. אז עוד ידיעה ועוד ידיעה, מה זה עוזר? לכאורה, יש לדייק לכאורה יש לדייק על לשון תשובה שהיה צריך להיקרא לשון שלמות, כי זה לשוב להשם למצב השלמות. למה אלא להורות שהכל ערוך מכל מראש, מכל וכל נשמה ונשמה כבר נמצאת בכל אורה וטובה ונצחיותה. ואם שואלים אותך, תגיד, אתה אדם שלם? לא, לא, אני ממש גרוע. אין הסחורה, אין הפעולה, מידע אלא על טיב פועלה. ומי פעל אותך? הבורא פעל אותך. ואם הבורא עשה אותך ואתה אומר שאתה בזוי ולא טוב, משמע שהפועל שעשה אותך הוא לא טוב. אם אני אומר לך, המחשב הזה לא טוב, אני שואל לך, מי עשה אותו? איך IBM עשה אותו? זאת אומרת שה-IBM לא טובים. מוצר. כי אם IBM עשה אותו והוא לא טוב, אז הוא... IBM לא טובים. לך לאומן שעשה אני. מי הוא האומן שעשה לך? תפיסת הבורא שלך. איך אתה תופס את הבורא? אם אתה מרגיש אני גרוע, אני לא טוב, הנשמה שלי לא נצחית, אני לא יכול להגיע לשלמות, משמע שתפיסת הבורא שלך היא לא נכונה. לך לשם, לך לאומן שעשה אני. כי מי עושה אותך כזה? תפיסת הבורא שלך. כי הכל תלוי בתפיסת הבורא שלך. זו התפיסה הראשונית, היא הסיבה הראשונית, ממנה משתלשלות כל שאר התפיסות שלך. ואם יש לך תפיסה פגומה בדרך, תחזור לראות שתפיסת הבורא שלך היא פגומה. אתה לא תופס את הבורא כדבר שלם באמת, זה אתה רק אומר את זה בפה. כי יש לזה נפקמינה, זה שהבורא שלם. לא לחזור לבורא רק לפקוט ממנו, לפקוט אליו. תן לי עוד קצת א', ב', ג', ד'. הבורא זה לא סופרמרקט. הבורא זה לא בית תמחוי. אז הוא אומר, תראו, זה משפט מאוד חזק, צריך לשים לב אליו. וכל נשמה ונשמה כבר נמצאת בכל אורה וטובה ונצחי אותה. מיד צריך לשאול, איך הוא אומר כזה דבר?
הרי אני מרגיש בעצמי שאני מלוכלך ומתונף, ומחטיא את המטרה בכוונה, ואני רוצה דברים שונים לגמרי, ממה שאני יודע בשכל שאני צריך לרצות, ואני בכלל לא רוצה להתקשר לבורא, אני רוצה אגואיזם, ואני רוצה גאווה, ואני רוצה עושר, ואני רוצה את העולם הזה, ואני רוצה חיצוניות. אני יודע מה אני רוצה, ואתה אומר לי שאני אשלם לנצח לנצחים, אני רוצה את המנוחה שלי, ואת הנחלה שלי, ואת הריגושים שלי, ואתה אומר לי שאני דבר שלם, אבל אני יודע בעצמי שאני לא כזה, איך אני יכול לקבל כזה דבר? אומר לי, אם לא, אתה פגמת בתפיסת המורה שלך. אז פגמתי, אבל אני לא יכול לשקר את עצמי. אני מרגיש שאני לא שלם. מה, אני אגיד שאני שלם כשאני לא שלם? כשאני מרגיש שאני לא שלם? והרי אין לדיין אלא מה שאין עברות, ואיך אני אדון, הרי עיניי רואות שאני דבר לא שלם. אומר, זה לא נכון שאתה לא שלם. תשימו לב לרעיון, הרעיון הוא מאוד מאוד חשוב. אתה נמצא בתהליך. אומר, מה אכפת לי אם אני בתהליך? אז אני במצב לא שלם כרגע. לא, אתה מסתכל על חצי מדרגה. אומר, אז למה נתן לי הסתכלות כזאת? כי זה התהליך, אתה חייב תהליך. אבל התהליך הוא שלם. אל תסתכל על אמצע התהליך. אתה מסתכל על עצמך באמצע התהליך. אתה, זה כמו שילד לוקח את הפאזל, והפאזל, ושם את הפאזל במקום, והוא רואה כרגע רק את החלק של הפאזל. לא רק שהבורא הוא שלם, ולא רק שאתה שלם, ולא רק שאתה תגיע, אז אתה תהיה שלם. עכשיו אתה שלם. למה? כי אתה בתהליך. אומר, אבל אם אני בתהליך, אז תהליך הוא לא דבר שלם. לא. גם התהליך הוא דבר שלם, ואין תהליך יותר שלם מהתהליך בו אתה נמצא. אומר, אבל היה יכול להיות יותר טוב אחרת. היה יכול להיות יותר טוב אם הבורא היה נותן לי את הכל בילדין, אני מקבל בעל מנת להשפיע, אני אוהב את הבורא מיד. מה, הוא לא יכול לעשות ככה? אם אתה מאמין בו, אתה צריך גם להאמין בהיותו שלם, שהתהליך שהוא נתן לך כדי להגיע לאהבתו, הוא דבר שלם. והוא לא יכול לעשות אחרת? שאלה בעצמותו. אם הוא עשה ככה, מבחינתך ככה זה הטוב ביותר. כך שגם התהליך הוא שלם. וזה צריך לזכור טוב. אז למה אני לא מרגיש שלם? כי ככה אתה צריך להרגיש, ככה זה התהליך. התהליך הוא שאתה תרגיש לא שלם. וזה שלמות שתרגיש לא שלם. איך אומר הרבי מקוצק? איך הוא אומר? אין דבר יותר שלם מלב שבור. בתהליך. אז אם ככה זה טוב להישאר בלב שבור? לא. זה לא טוב להישאר בלב שבור, אבל זה טוב להיות בתהליך של לב שבור. שאם אתה בתהליך, והתודעה שלך היא תודעה תהליכית, ולא תודעה מציאותית, דיינו שכבר הגעת למטרה, אז אתה חייב להיות בלב שבור. אתה חייב להצטער. צער מצד עצמו זה טוב? לא. צער נצרח למטרה השלמה? כן. דהיינו, אם יש לי פאזל שבנוי מהרבה חלקים, אחד מהחלקים של הפאזל זה צער, תרכוש אותו. באמצע התהליך אתה צריך לרכוש את החלק הזה של הפאזל. מינוס זה טוב? לא. אבל כחלק מתהליך לרכוש את המינוס הזה זה טוב. השלילה כשהיא נשואה על מושג חיובי, היא ודאי דבר טוב. לכן, מעכשיו, לא לחשוב, ואני יודע, הרבה אנשים חושבים ככה. טוב, עכשיו אני לא שלם, אבל בעתיד אני אהיה שלם. לא ככה. גם עכשיו אני שלם. וזה שאני לא רואה את עצמי כשלם, וזה שאני מצטער, לראות את זה כחלק מהשלמות. לראות את התהליך כחלק מהשלמות. אז גם הכוח לפעול יהיה דבר שלם. ואז אני לא אבוא כל הזמן בבכי לפעול. כואבת לך הרגל? איזה יופי, אפשר לפעול עם זה בשלמות. הבורא עשה שאני אחטא, או אני מרגיש שחטאתי, חלק מתהליך. אני יודע, קשה להרגיש ככה. אבל כל פעם מחדש צריך להביא את עצמנו להרגשה הזאת. זה שאומר בכל נשמה ונשמה, כבר נמצאת בכל אורה וטובה ונצחיותה. רק עבור נעמה דקיסופי, דקיסופה. דיינו לכם בזיון. יצאה הנשמה בסוד הצמצומים.
יצאה לתהליך, עד שמתלבשת בגוף האחור. ורק בסגולתו של הגוף האחור, שזה חלק מהתהליך, היא חוזרת לשורשה, לטרם הצמצום, שיהיה לה כל האור. והרי אם אין זמן, אז כבר עכשיו אתה שם. הוא שכרה בידה מכל המהלך הנורא שעשתה. דהיינו הירידה והצמצום, שכללות השכר הוא הדבקות האמיתי. כלומר, שהתפטרה מן העמא דכיסופא, וזכתה בכלים דהשפעה. ככלי קבלתה, דהיינו מבחינה ד', נהפך לכלי השפעה, לכלי דור חוזר. ושבת צורתה ליוצרה. וכבר דיברתי הרבה בעניין זה, כמו שמביא לנו בפתיחה באות י' ג'. בעניין השוואת הצורה. שואל ישראל, האם צריך להאמין שאפשר להיות שלם או להרגיש כבר שלמות? לא, לא זה ולא זה. אתה צריך להאמין שאתה שלם עכשיו. ישאל ישראל, אבל אני רואה שאני לא שלם. תאמין שאתה בתהליך שלם. אומר, אז אם ככה אני אגיד שזה טוב לחטוב. לא. מלמדים אותך איך להרגיש. ואז אם אני לא מרגיש ככה, נגיד אומרים לך, כשאתה עושה מעשה לא אמיתי, כשפגעת בחבר, אומרים לך, תרגיש רע. אומר, אבל אני מרגיש טוב, שפגעתי. אומרים לך, זה שאתה מרגיש טוב, זה חלק מהתהליך. ייתנו לך איסורים. התהליך הזה מורכב משניים. מאיסורים, מדרך תורה. כל התהליך הוא תהליך שלם. התהליך הוא תהליך בחירי. זה גם חלק מהשלמות שהוא יהיה בחירי. אם הוא לא היה בחירי, דיינו שהיו לך שתי אפשרויות האלה, הוא לא היה שלם. משמע שאם היית רוצה רק לעשות טוב, זה לא היה שלם. תאמין שעצם התהליך הוא שלם. שאתה בתהליך. ואם לא היית בתהליך, זה היה חוסר שלמות. כבוד הרב, אני מאמין שאני שלם, אבל אני רואה שאני עושה פעולות שהן נגד למטרה שאני הצבתי לעצמי, וגם אני רואה וגם כואב לי מזה. אז איך זה? אני אתן לך דוגמה. אתה, נגיד, קוראים לך משה, ואתה, יש לך מפעל לעשות בני אדם. במפעל הזה, איך עושים בני אדם? יש הרבה שלבים בעשייה של בן האדם. במקום אחד באים מבריגים לו יד, יד ימין. במקום שני מבריגים לו יד שמאל. מקום שלישי שורפים לו את הרגליים. מקום רביעי שמים לו את הראש. אחר כך מרכיבים לו רגליים אחרות. וכן הלאה. יש כל אחד משלבים במפעל. אתה נמצא בשלב א'. בלי שלב א', אי אפשר להגיע לשלב ג'. מה אתה מרגיש בשלב א'? אם אתה מרגיש כבר את השלב האחרון, אתה לא תעשה את השלב א'. אם אתה מרגיש עכשיו שאתה שלם, אז התהליך להרגיש שאתה צריך עכשיו להבריג את היד, אתה לא תעשה את זה. למה? אתה חייב להרגיש שאתה צריך להבריג את היד. זאת אומרת שאם לא תוכל להרגיש שאתה מבריג את היד, אז זה יהיה תהליך לא שלם. כי אתה לא תוכל להיות שלם בתהליך הזה של הברגת היד.
התהליך הזה של הרגעת היד הוא כואב. הוא הרגשה של חוסר שלמות. הרגשה של לב שבור. האם אתה צריך להרגיש לב שבור? האם אתה צריך להרגיש שאתה רק עובד על הפרט הזה, אבל זה פוגם בכלל? אז אומרים לך, תחשוב על זה כחלק מהכלל. אבל אני לא יכול. נתנו לי הרגשה של מחשבה פרטית, כי עכשיו אני במפעל שכל פעם אני עובר עוד שלב ועוד מחלקה. ולכן, ופה עוד אני מדבר על עבודת הפרט, ולכן בכל מחלקה אני חייב להרגיש משהו אחר. כשאני עובד על א', אני צריך להרגיש ב' כדבר הכי חשוב, אפילו שזה סותר את המטרה הכללית. למשל, אתה עובד עם חברים, אתה צריך להרגיש נאמנות גדולה מאוד לחברים. זה הרבה פעמים פוגם באהבה של כלל ישראל, באהבה של כלל האנושות. מרגישים מהן לאומנות כזאת מאוד חזקה בפנים, ולפעמים זה גורם לזלזל באנשים בחוץ. אבל צריך לאהוב את כולם. הרי לא באנו פה לאהוב רק את עצמנו, אחרת תהיה קבוצה אנוכית שדואגת רק לעצמה. המטרה היא לאהוב את כל האנושות, המטרה היא לא לאהוב רק את עצמנו. ואם באנו לאהוב את כל האנושות, אז ההרגשה הזאת היא הרגעית של ההתכנסות, של ההתחרפות, מהמילה חורף, היא דבר טוב, בשביל שהקיץ שלנו, היציאה החוצה, תהיה מתוך איזושהי עוצמה פנימית. אז ההרגשה בחלק הזה, שאתה מרגיש שהיא לא שלמה, זה מהלך של שלמות, ובזה אתה צריך להאמין. שזה מהלך שלם שתרגיש רע בשלב מסוים. אמנם המהלך הזה הוא מהלך קצת יותר מסובך, כי אני מצייר אותו באופן ליניארי, אבל הוא דו כותבי. זה מהלך שהולך על שני צדדים שיגיעו לאותה מטרה. אתה יכול לעבור ממקום למקום. אתה יכול לעבור מדרך יסורים לדרך תורה, זה תלוי בך. נתנו לך את הבחירה הזאת, כי אם לא תהיה בחירה, התהליך לא יהיה שלם. ולכן אתה חייב להאמין שאתה שלם בכל שלב ושלב. כי אתה בתוך תהליך. והתהליך הזה מחויב. והוא חייב היה לעשות אותי ככה. לא הוא היה חייב. חייב היה שאני אהיה ככה. היה רוצה אחרת? לא יודע. אם הוא רוצה ככה, כנראה שזה הכי טוב בשבילי. ומה הרעיון החדש פה שאתם צריכים לקנות? לא שהוא שלם, או שאני אהיה שלם, או שאני שלם בפוטנציאל. לא ככה. שהתהליך הוא תהליך שלם. הרב, על עצם התהליך, יש עצם התהליך או שהתהליך הוא בהרגשה? ואין תהליך. הם שומעים את השאלה שלו? כל תהליך הוא שינוי של הלב. אז מה זה אם יש רק בהרגשה? אם זה לא היה בהרגשה, היינו אומרים שאין תהליך. רק בהרגשה זה התהליך. אז במה התהליך? זה שאני מזיז את הידיים ואת השפתיים? או זה שבאתי בבוקר או לא באתי בבוקר? זה התהליך. וזה ששמתי כיפה או גידלתי זקן? זה התהליך? התהליך הוא בשינוי של הלב. אז מה אתה שואל אותי? הרי לא, אם אין שינוי בלב, אין תהליך. כל התהליך הוא שינוי בלב. הרי באנו לפה רק לשנות את הלב, לא באנו לפה למשהו אחר. אני שואל אבל, אם אנחנו בפנימיות כבר שלמים ומתוקנים, או שזה רק מצב פוטנציאלי גם בפנימיות? זאת אומרת, האם זה קיים כבר ברגע, בהווה, רק ברובד מוסתר, או שזה לא קיים? זה קיים בפנימיות כדבר שלם. אבל חלק מהתהליך הוא שיש בך פוטנציאל שלם. אנחנו דיברנו אתמול על החוק. האם כל מה שקיים בפוטנציאל חייב להיות, לצאת לפועל? אמרתי לך לא. הוא חייב לחזור לפוטנציאל, לכוח. כל מה שבפועל בא מהכוח. אבל לא כל מה שבכוח צריך לצאת לפועל.
כי אם לא היה לנו חלקים בכוח שנשארים, לא היינו פועלים בתוך המקומות הפנימיים שלנו, שאפילו את המקומות החיצוניים, ואז אם הכל היה גלוי לעין, לא הייתה בחירה. והבחירה הזאת צריכה להימשך תמיד, אפילו בגמר תיקון. יהיו חלקים שהם מוסתרים, יהיו חלקים שהם גלויים, ואז כשהכל מתגלה, עוד פעם חוזר. מתגלה וחוזר להסתרה, מתגלה וחוזר להסתרה. אבל זה עניין שצריך לדבר בו. כשאתה שואל אותי על פנימיות ועל פוטנציאל, זה שני דברים שונים. אתה עושה את זה כאילו דבר אחד, בשאלה שלך. יש פנימיות, ויש לך הרבה רובדים בתוך הנפש, ואת כולם אתה צריך לתקן. יכול להיות שהרובד הפנימי שלך כבר מתוקן. יכול להיות שלא, צריך לבדוק. אתה שואל, מצד הפוטנציאל אני מתוקן? איזה שאלה? זה כמו שאתה שואל על הבורא. לא רק שאתה שלם מצד הפוטנציאל, גם התהליך שלך להוציא מהכוח אל הפועל את אותו פוטנציאל כדבר שלם, הוא כבר מתוקן. אם תקנת את החלקים הפנימיים שלך או לא, זה כבר עניין הפרטי שלך. נראה הלאה. ובזה תבין אם הירידה לצורך עלייה היא נחשבת עלייה. זאת אומרת שגם האמצעי הוא חלק מהמטרה. אם בן אדם קופץ לגובה, אז גם הירידה היא קפיצה לגובה, אז גם היא נחשבת לעלייה ולא ירידה. למה? לפי איזה כלל? כל פרט, אחד החוקים החזקים ביותר שחייב לתפוס אותם, כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. ואם הירידה היא חלק מסך הכל התהליך, אז היא חלק מהתהליך. ואם התהליך הוא חיובי, אז גם הירידה, גם הצער, גם הלב שבור, זה דבר אמיתי וטוב. כי כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. ובאמת הירידה עצמה היא העלייה. כי אותיות התפילה עצמם מתמלאים משפע. ובתפילה קצרה, יקצר השפע. יקצר מהמילה לקצור. הוא יקצור את השפע. כי יחסרו אותיות, חסרונות. וכן אמרו זל, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה וספר יהושע בלבד ודוק. דהיינו ריבוי הפרטים וריבוי הנשמות וריבוי הזמנים לא בא אלא מפת החטאים. דהיינו שאתה צריך לעבוד עם הרבה מאוד פרטים, זה בגלל החטאים. והיכולת שלך לעבוד עם מעט פרטים, דיינו לעבוד באופן כוללני יותר, שפרט אחד כולל הרבה מאוד פרטים בתוכו, זה צריך כוח גדול בשביל זה. ואם אין כוח גדול, אז עובדים על יותר פרטים. יש מי שיכול לעלות 100 קילו, מי שצריך לעלות 3 קילו, 3 קילוגרם, עוד 3 קילוגרם וכן הלאה. הלאה, מה זה דומה? גדול, שהיה לו בן יחיד רך בשביל. ויהי היום, אני מזכיר לכם, הוא עוד עונה לו על השאלה שלו. מה השאלה שלו? המעלה עשה שנחטא ולכלך אותנו בכוונה. וזה שאני מוכן לתקן את עצמי, למרות שאני הייתי אנוס מלחתו, כי הוא עשה לי לחתו, כי הרי הכל בא ממנו, זה נותן לי את השכר. ובעל הסולם לא הסכים לזה. ועל זה כל העריכות. להבין שגם התהליך הוא שלם. אז הוא נותן לו משל. למה הדבר דומה? אתה רוצה לשאול משהו אליו? בבקשה. אני שואל על התהליך עצמו. מתי התהליך הוא נחשב עלייה ומתי לא? כמו שראינו המרשה
שאומר שלימוד תורה שלא לשמה זה כמו ניוף. הרי זה תהליך, אז למה זה ניוף? גם הניוף הוא תהליך. גם הניוף עצמו הוא תהליך? בוודאי. גם חטא העגל הוא תהליך. גם חטא אדם הראשון הוא תהליך. תראה, בהסתכלות אחת, אדם הראשון, לכאורה אנחנו אומרים שאדם הראשון חטא, אבל אם הוא לא היה חוטא, לא היינו זוכרים מבחינה ד', כי הוא היה בנוי רק מרפח ניצוצין, בלי לב האבן. אם לא הייתה שבירת הכלים, אז לא היינו זוכרים במה שלמטה מפרסה. דהיינו ברצון לקבל שלישי שתחתון דנאידאק. לא היינו מקבלים את גדלות כלי הקבלה, לא היינו יכולים לגאל לשלמות, לאושר העילאי. אנחנו רואים שהחטאים עשו לנו טוב. זאת אומרת שזה היה חלק מהתהליך, רק זה לא אומר שהייתי צריך להרגיש איתם טוב. זה שהרגשתי איתם לא טוב, זה גם חלק מהתהליך. זה שאני צריך להרגיש רע בחלק מהזמנים, זה גם חלק מהתהליך. אז אם ככה, הכל חלק מהתהליך, אז לא זה משנה מה אני אעשה. חלק מהתהליך, שאתה תתאמץ לעשות מה שנכון, זה רק חלק מהתהליך. ואם אני לא אתאמץ, אז יגרמו לך להתאמץ, כי זה חלק מהתהליך. אומר, אז הכל מוכן מראש, נכון? הכל מוכן מראש. אז בשביל שאני אזוז, אתה חייב לזוז. זה חלק מהתהליך. אומר, אתה יודע מה, מהיום אני לא זז. אתה יודע מה, נראה אותך, אל תזוז. תראה שמלמעלה יכריחו אותך לחשוב שיש לך בחירה, ואתה חייב להזיז את עצמך. אין לך ברירה. אתה בנוי כאדם תהליכי, ולא כאדם עומד, לא כדומם. אם אתה תבחר בדומם, יכריחו אותך לזוז. כמו שבן אדם אומר, אתה יודע מה, לא רוצה להיות מאושר. מה אני אומר לו? אתה תרצה להיות מאושר. אומר לו, אני לא ארצה. אתה לא תרצה, אתה כן תרצה. למה? בלדין. בלדין להיות מאושר, בלדין להיות בתהליך. בלדין לזוז ולחשוב שיש לך בחירה. אני מאמין שאני מכונה, אתה לא מאמין ככה. ומה, אתה אומר לי מה אני מאמין? כן, אני אומר לך מה אתה מאמין. מה, אתה אומר לי מה אני מרגיש? כן, אני אומר לך מה אתה מרגיש. מה, אתה חודר ללב? לא. אבל ככה, אני מבין, ככה בורא, ככה חזל אמרו לי, שהאדם נברא עם רצון לקבל, והרצון לקבל מחויב שהניצוץ בורא קיים בו, הוא רוצה להיות מאושר. אותו דבר, הרצון התהליכי קיים באדם. כן, נראה. איפה הגבול בין זה שהחטאים מבחינת תכליתית דבר טוב לבין זה שלמה לי לא לבחור בדרך איסורים או זאת אומרת בדרך של ריבוי החטאים כדי להרבות את הפרטים למה לבחור בדרך תורה? מי אמר שהחטאים זה לא טוב? אני אומר איפה מצד אחד אנחנו אומרים שהחטאים הם מבחינת תכליתית מקדמים אותנו מצד שני, למה שאני בגלל זה לא אבחר לעשות יותר חטאים כדי להרבות את הפרטים יותר? יש שתי דרכים. יש דרך הסתכלות מצד השלם, יש דרך הסתכלות מצד הפרט. כשאתה בחלק הזה של המפעל, יש הרגשה שאתה צריך להרגיש בחלק הזה. עכשיו אתה צריך להרגיש שהדבר הכי חשוב זה להבריג את היד. זה המפעל. תבריג את היד. אם עכשיו אתה תחשוב על הרגל כשאתה מבריג את היד, אז אתה תקבל עוד איסורים. חלק מהתהליך הוא להרגיש רק כשאתה חוטא. זה חלק מהתהליך. זרקת לסל. לא קלעת לסל. אתה צריך להרגיש טוב? לא, אתה צריך להרגיש לא טוב. אתה צריך להרגיש שזה לא בסדר. אם אני מבין שזה חלק מהתהליך, אז למה שאני לא אקח את ההיגיון הזה וימשיך עם זה הלאה וימשיך לעשות עוד דרך חטאים? כי חלק מהתהליך הוא גם שאתה צריך לרצות להתקדם קדימה לשלמות. בכל רגע ורגע שאתה מרגיש, אתה צריך להרגיש שאתה רוצה להגיע לשלמות. אבל אם אני מבין שבשביל להגיע לשלמות אני גם צריך לעשות עוד חטאים וזה מהרבה את הפרטים אז אני רוצה להגיע לשלמות מה שאתה מבין שמלמעלה גורמים לי לחטוא לפעמים אבל לא בגלל שרוצים ללכלך אותי בגלל שרוצים לשים אותי בתוך תהליך תן לך דוגמה
בן אדם מנסה הרבה זמן לעבוד, לעבוד על כך שהוא לא ירדם. יום אחד באו וחתכו לו יד אחת בגלל שהוא נרדם. ואמרו לו, אתה רואה? אם אתה נרדם עוד פעם, חותכים לך את היד השנייה. הוא אומר, או, ברוך השם, חתכו לי יד. אם לא חותכים לי יד, כל החיים הייתי נלחם בלא לרדם ולא הייתי מצליח. עכשיו אני בטוח מצליח לא לרדם. אז זה טוב שחתכו לי יד או לא טוב? זה טוב. האם בגלל זה אני צריך לחתוך לעצמי את היד? לא. או נגיד לא חתכו יד, נגיד הפסדתי עושר גדול, נגיד הפסדתי כבוד, נגיד הפסדתי משהו. זה טוב או לא טוב? לפעמים בן אדם כל החיים יכול לעבוד על משהו ולא להצליח בו. ופתאום נגרם לו איזשהו עוול מאוד גדול, ואז הוא רואה שהוא מתקן את הדבר בצורה שלמה. ראיתי את זה על מישהו, בן אדם, אפילו מבחינה גשמית, התנהגותית, בן אדם כל הזמן היה מקבל כנסות לאוטו. 1,000 שקל, 2,000 שקל, 17,000 שקל, בן אדם שאין לו כסף. וכל הזמן היה מקבל כנסות, צריך לשלם עוד 2,000, עוד 3,000, עד שנהיה לו כל כך הרבה כנסות, והוא ראה שהוא ממש צריך למכור את האוטו בשביל זה, החליט, מאז אין לו יותר כנסות. פה, שם, אבל כמעט אין לו כנסות יותר. אומר, אם לא היו נותנים לי, אם לא הייתי מגיע למצב הזה, כל החיים הייתי משלם פי 10 ממה שאני אשלם מעכשיו. טוב שהגעתי למצב הזה, זה באמת תיקן אותי. אם לא הביאים אותי למצב הזה, לא הייתי מתקן. סוף סוף החלטתי, או אישה לא מסודרת, ועל הבא אומר לה, תשמעי, אני מתגרש ממך. היא כל החיים עבדה על סדר, לא יכולה להיות מסודרת. היא מרגישה, אני לא מסוגלת. אני מנסה, באמת אני מנסה. לא מצליחה. אמרו לו, טוב, אני מתגרש ממך. מה? התחילה לבכות, למה אתה עושה לי את זה? אלא אני הולך. הלך לשלושה חודשים, כולה בוכה וזהו, חוזר. ופתאום מתחילה להיות מסודרת. פתאום היא רואה שכל מה שהיא לא רצתה להיות מסודרת, זה היה רק בראש שלה. פתאום היא רואה שזה כן אפשר להיות מסודרת. זה היה רק עניין של החלטה. פתאום היא רואה שאפשר הדבר. זה רק עניין של שינוי בתפיסה. אותו דבר האדם. בגלל חטא מאוד גדול, פתאום הוא רואה שאפשר לשנות את התפיסה שלו. אז מלמעלה נותנים לו עונש, אבל עונש בא לתיקון. הבורא לא עושה לנו, לא גורם לנו לחטוא, סתם כדי להעניש אותנו. הבורא לפעמים גורם לנו לחטוא, כי אז אפשר לתת לנו כזה עונש, כזה תיקון, שהתיקון יהיה יסודי. כמו בן אדם, אם הוא מלוכלך קצת, אז הוא לא רוצה ללכת להתקלח. אז מה עושים? הוא אומר, הילד אומר, אבא תראה, אני קצת מלוכלך, בשביל זה לא צריך להתקלח. ואבא יודע שצריך להתקלח, מה הוא עושה? לוקח חול, שופך לו על הראש. הוא אומר לו, עכשיו אתה צריך להתקלח, לך להתקלח. כי עכשיו הוא הולך להתקלח, הוא מתקן גם את הלכלוך הקטן. בשביל הלכלוך הקטן הוא לא רוצה להתקלח, אבל הוא חייב להתקלח, כי עם הידיים האלה הוא לא טוב שיוכל. אז מה, הוא לא רוצה להתקלח. ברגע שאתה מלכלך אותו יותר, אז הוא הולך להתקלח וינקה גם את הדבר הקטן. כי על הדבר הקטן הוא לא דואג, נפשו לא דואגת. אז מביאים אותנו לפעמים לחטאים, או לגרעונות כאלה, שכשאני חייב לתקן אותם, אני מתקן דרכם גם את הדברים הקטנים, שלבד לא הייתי מתקן אותם. צריכים להבין שהכל זה תהליכים, שצריכים לקבל שהתהליכים הם תהליכים שלמים. וזה קשה לנו לקבל. כי אנחנו רוצים לחשוב דרך השלמות, לכן לא מבינים שירידה לפעמים זה לצורך עלייה. שואל טל, למה לא לראות עצמי בשלמות עם כל מה שאני עושה, אלא בתהליך שהוא בשלמות? האם אני לא נתקע ככה בתהליך כל חיי? שאלה טובה מאוד. כי מצד אחד אני לא יכול לזייף. אם אני כבר בשלמות, אני צריך להרגיש שלם. אבל כמו שאומר הרבי מקוצק, אין דבר יותר שלם מלב שבור, ואם אני מרגיש שלם
או אומר לעצמי שאני שלם, שלא טוב לי. הרי טוב לי או לא טוב לי זה לא תלוי בי, זה בא מלמעלה. וזה שאני אגיד שטוב לי, זה לא אומר שטוב לי. אז זה לא יעשה לי טוב. להפך, אני צריך להרגיש שלא טוב לי. זה חלק מהתהליך. ולכן אני צריך להגיד שהתהליך שלם, לא שאני שלם. השלמות שלי היא שאני נמצא בתהליך שלם. זה השלמות שלי. כן, טל. אחד. ואם אני מגדיר את עצמי כשלם, גם כשאני מרגיש ירידה, וגם כשאני מרגיש כעס, וגם כשאני מרגיש את אותו ירידה, מבחינתי זה שלמות, כי אני לוקח את זה במקום של עלייה. זאת אומרת, אני לא מתייחס לדברים החיובים כשלמות, וכל מה שאני נופל כחוסר שלמות. גם החוסר שלמות שלי, גם הירידה שלי, אני, כמו בתהליך, מתייחס את זה כשלמות. אבל מגדיר את הכל כבר מההתחלה בתוכי, ולא כחלק, כמו שאנשים נתקעים בחיפוש, שמחפשים כל הזמן, מחפש את האמת, במקום פשוט להרגיש שהם כבר... כי אתה לא יכול להרגיש אמת. כשחותכים לך את היד, אתה לא יכול להרגיש שהיד שלך שלמה. ואם אתה מרגיש שהיד שלך, אתה לא יכול. זה שאתה תגדיר את עצמך 3 מטר, זה לא יעשה אותך ל3 מטר. זה שאתה מגדיר את עצמך כשלם, זה לא עושה אותך לשלם. אתה שלם רק בתנאי, בתנאי חמור, שאתה באמת שלם. זה לא עוזר ההגדרה המילולית. הרי אתה תמצא את עצמך פתאום במפח נפש. אתה תפקה ותגיד, אבל אני שלם, אני שלם. לא. אם אתה תגיד, אני בתהליך שלם, אז אתה תוכל להשתמש בזה כתהליך. כי אם אתה בתהליך, למה? אם אתה לא בתהליך ואתה כבר שלם, אז אתה יכול להישאר במצב הזה. כי אם אתה שלם, למה שלא תישאר למשל? בן אדם לא לומד. לא קם בלילה, אומר, אבל אני שלם. אז תמשיך לא לקום בלילה ללמוד. ואם אתה מכה את אשתך ותגיד, אבל אני שלם, אז אתה תמשיך להכות אותה. כי אתה שלם, למה שלא תמשיך להכות אותה? אבל אם אתה תגיד, אני בתהליך שלם, אז אם הכיתי אותה, מעכשיו אני יודע שאני צריך לפעול אחרת לגמרי, וזה התהליך השלם. לכן, אם אתה לא תראה את עצמך בתהליך, אז אתה גם לא תפעל. מה יש לפעול? אבל ברגע שיש לך את אותה מטרות, ויש לך את אותו דרך שאתה פועל בה, אז אותם הגדרות בדיוק. זה כאילו אתה עושה את אותו דבר, רק המילה, במקום להגדיר את עצמך בתמונה, אתה מגדיר את עצמך, אתה מגדיר את המילה תהליך. וזה קצת מוריד לך מאחריות, זה קצת מכניס עוד דבר למערכת, לדמיון, כוח היוצר, שזה מחוץ עליך. אבל אם אתה אומר שאתה שלם, אז מה מחייב אותך לעשות פעולה? בדיוק אותו דבר כמו שאתה אומר עצמך שאתה בתהליך. השלמות שלך היא הדרך לאמת, הדרך להיות לפעול יותר נכון, להתפתח... אם השלמות היא הדרך לאמת, אז אתה גם אומר תהליך, כי אתה אומר הדרך לאמת. אז נראה את המשל. אומר ככה, למה זה דומה? לעשיר גדול שהיה לו בן יחיד רך בשנים. והיה היום, והעשיר נאלץ היה לנסוע למרחקים לתקופה של שנים רבות. וירא העשיר שמא בנו יפזר את רכושו בעניין רע. על כן התחכם והחליף את רכושו באבנים טובות ומרגליות ובזהב. וכן בנה מרתף גדול עמוק באדמה, והטמין בו במרתף את כל הזהבים והאבנים הטובות והמרגליות, וגם את בנו הכניס שם. והקרא לעבדיו הנאמנים לו, הוא פקד עליהם שישמרו את בנו שלא יוצא מן המרתף עד מלות לו 20 שנה, ובכל יום יורידו לו מכל מאכל ומשקה, אך בשום אופן לא יורידו לו אש ונרות, ושיבדקו את הקירות מכל צדק, שלא ייפלו שם קרני השמש. ולמען בריאותו, יוציאו אותו מן המרתף בכל יום למשך שעה אחת, ויטיילו איתו בחוצות העיר, אבל בשמירה מעולה שלא יברח.
הוא כשימלאו לו 20 שנה, אז תיתנו לו נרות, ותפתחו לו חלון, ותניחו לו לצאת, כאוות נפשו. מובן שצערו של הבן היה עד אין קץ. ומכל שכן, בעת שטייל בחוץ, וראה שכל הנערים אוכלים ושותים ושמחים בחוצות, בלי שמירה ובלי זמן קצוב, והוא נתון בבית כלא. ורגעי הורה ספורים לו. ואם היה מנסה לברוח, מקים אותו בלי חמלה. ויותר הוא נדאב ונדקע בשומו שאבין בעצמו הסב לו כל היגון אמר הזה. כי הם עבדי אביו, עושים פקודת אביו. כמובן שחושב שאביו הוא האכזר הגדול מכל האכזרים הקדמונים, כי מי שמע כזו שכך אב יעשה לבנו? ביום שמלו לו 20 שנה, שלשלו העבדים אליו נר אחד, כמצוות אביו. לקח הנער את הנר, והתחיל להסתכל מסביבו. והנה מה הוא רואה? שקים מלאים זהב, וכל סגולות מלאכים. רק אז הבין את אביו, שאביו הוא רחמן אמיתי, וכל מה שטרח, לא טרח אלא בשביל טובתו, והיה מוכן גם למחול על כבודו, שיחשוב עליו שהוא אכזר גדול, הוא בלבד שיהיה מוכן לתפקידו. ומיד הבין שבוודאי העבדים יניחו לו לצאת חופשי מהמרתף. וכן עשה. יצא מהמרתף, וכבר אין שמירה, אלא רק שכירה. אין עבדים אכזרים, אלא הוא עשיר נעלה על כל עשירי הארץ. והנה באמת, אין כאן חיפה ולא כלום. העבדים מונחות שם עוד מזמן, לנו היה עשיר גדול. היו לו את כל השקים, רק לא נתנו לו לראות את זה. רק הכשיכו לו את הידיעה. מדוע הכשיכו לו את הידיעה? כי בלי הכשרת הידיעה לא היה מסגל את עצמו להשתמש באושר המוכן לו באופן הנכון והראוי. לכן ההכשכה הייתה לטובתו. הירידה הייתה לטובתו. האיסורים, העבודה במפעל רק להבריג את היד, אפילו שכאב היה לטובתו. אומנם לפי ההרגש הוא היה עני ואביון, המדוקה בשאול תחתית כל ימיו. ואתה ברגע אחד התעשר בהון עצום, ועלה מבירה עמיקתה לאיגרא רמא. ומי יוכל להבין את המשל הזה? מי שמבין אשר הזדונות, הם המרתף העמוק בשמירה המעולה שלא לברוח משם. ולא האונסין. ואומר לו, ואת מה, אם אתה מבין משל זה? שאנחנו מוחזקים במרתף הזה, לא בעל כורחנו סתם, אלא למה אנחנו מוחזקים? בשל טיפשותנו. ובהיות שאיננו מסוגלים להחזיק או להשיג את מחמני החוכמה שתמנו בתוכנו, איך יוציאו אותנו מבית האסורים? ונמצא שאנחנו האשמים שלא יוצאים. ולטובתנו הדבר שאנחנו במאסר, כי את המאסר נתן לנו הבורא. ועל זה יש לשאול, וכי את הטיפשות הזאת לא נתן לנו הבורא? גם את הטיפשות נתן לנו הבורא. ומה החטא?
מי גרם לנו לחטוא? אין חוטא אלא מי שנכנסה ברוח שטות. אני השם שנכנסה ברוח שטות וחטאתי. מה אני השם? הבורא עשה שאני החטא. מה אני צריך להאמין? זה חלק מתהליך. אבל יש לי בחירה. הבחירה שלי זה ללמוד במרתף על דרכי השמירה את ההשתלמות הערכית של השימוש בחוכמה. איך קוראים לזה? קניית חסדים. קניית הלבוש היקר מכל, שהוא נקרא חסדים. שם לבושי אור. וצריך להבין, ובזה פשוט, הוא שהמרתף והשמירה המעולה כוללו הם הזכויות ורחמי אב על בנו, שבלי זה לא היה מציאות כלל בשום פנים שיהיה עשיר כאביו, אלא היה מבזבז את כל חוכמתו על האנוכיות שלו. ואם לא היה שם אותו בתוך המרתף, לא היה עשיר כאביו, אבל הזדונות הם הזדונות ממש באשמת המזיד, ולא שוגגין ולא אונסין מפי הדיבור, אלא תרם ששב אל עושרו שולט ההרגש הנ"ל. איזה הרגש? של אני ואביון. בכל מילואו ומובנו. ההרגש של החוסר. אבל אחר ששב אל עושרו, רואה כל זה שרחמי אב הם. וצריך להאמין בזה. שכל התהליך, גם של האיסורים, גם של הפרטיות, הוא דבר אמת. ולא כלל אכזריות חס ושלום. ובזאת אבונו. מה האבון הגדול? שזדון הוא לחשוב על אב שהוא אכזר. ומה הוא השם אם הוא שם אותו במרתף חשוך? איך לא יחשוב על אביו שהוא אכזר? מה זה אכזר? שהאלף נעשה לי כזר. אלופו של עולם נעשה לי כזר. אבל איך אני לא יחשוב על הבורא שהוא אכזר, אם הוא שם אותי בעולם חשוך, שאני לא רואה את הטבתו? הרי הדבר קשה לי עד מאוד, שאני יחשוב על הבורא שהוא טוב. פה זו עבודת השמירה, זאת עבודת האמונה. לכן האמונה, ותראו איזה דבר עצום זה, האמונה, ברגע שאני מאמין שהבורא הוא טוב ומטיב, לא רואה. מאמין שהבורא הוא טוב ומטיב, זאת ההכשרה להאיר לי את כל האוצר הגדול. ולכן חייב לשים אותי בחושר. ואני חייב לפעול בחוסר גילוי, כי זה הדרך להביא אותי לאמונה ולהכשיר אותי להאמין באבי למרות. ולהגיע לגיל 20 זה אומר לקנות את ההכשרה. להגיע לגיל 20 זה לא עניין של זמן גשמי. להגיע לגיל 20 זה עניין של מספר שינויי צורה שאני צריך לעבור כדי לרכוש את הבחינה הזאת של אמונה. ואז אם רכשתי את האמונה באבי שהוא לא אכזר, אז אני יכול לקבל את האפשרות לראות אותו בצורה שלמה. ולראות את כל האושר הגדול. ולכן, רואה הבן ברחמי אביו האלו, שזה רחמים גדולים שלא יאיר לו אושר טרם זמנו, שיבזבזו על ריקות באבלי העולם הזה. ולא יאמר, אם הבורא אוהב אותי, אז שייתן לי לזכות בפייס. כי אם הבורא אוהב אותי, למה הוא לא נותן לי לזכות בפייס? כי זה יהיה לרעתך. אתה חושב שזה לטובתך? אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני אסתדר, תן לי את האושר הגדול, אני כבר אסתדר, אל תדאג. אומר, תן לי לקרוא מחשבות, תן לי לקרוא בכפייה, תן לי לראות את כל מה שיקרה בעתיד.
אני אסתדר עם זה, אני רוצה לדעת מה יהיה בעתיד, מתי תהיה המלחמה הבאה, מתי ישראל ינצחו, מתי הם לא ינצחו. תן לי את כל זה, אני אסתדר עם זה. אם אני אתן לך עם זה, אתה תלך לעשות מזה גאווה יותר גדולה, אנוכיות יותר גדולה, בשביל מה? בשביל מה לך? כמו ילד קטן שמבקש את המפתחות של האוטו של אבא שלו, שהוא לא יודע עוד לנהוג, הרי אתה תהרוג את עצמך. כדאי לך. גם בזוהר הקדוש דיברו מזה. ואמרו, שהזוכה בתשובה, השכינה הקדושה מתגלית אליו, כמו אם מורקת לב, שלא ראתה את בנה ימים רבים, ועשו פעולות גדולות ומרובות, לראות זה את זו. ומחמת זה באו שניהם בסכנות עצומות. ולסוף הגיע להם, זה החופש המקווה בחיליון עיניים. וזכו לראות זה את זה, או זה את זו, אשר אז האם נופלת עליו ומנשקו ומנחמו ומדברת על ליבו כל היום וכל הלילה, ומספרת לו הגעגועין והסכנות בדרכים שעברו עליה עד היום, וחייתה עמו מעודו, ולא זז השכינה, אלא שכל העת היה במחשבתה, אלא שסבלה עמו בכל המקומות, אלא שלא יכלה לראות את זאת. וזה לשון הזוהר שאומרת, לא כאן לנו. כאן נפלו עלינו ליסטים, וניצלנו מהם. כאן מתחבים היינו בבירה עמיקתה, במקום של איסורים, במקום חשוך, במקום שלא רואים את הטבת הבורא. ומפתי לא יבין ריבוי האהבה והנועם, והעונג המתפרץ ויוצא מסיפורי נחמה האלו. והאמת, שטרם שנפגשו פנים אל פנים, היה בזה רגשי איסורים קשים ממוות. אבל בסוד, נגע מחמת שהעין באה לסוף הצירוף. העין הכוונה החוכמה, נגע. אפשר שהעין תבוא בתחילת הצירוף. ואפשר שהעין, דהיינו החוכמה, הגילוי, יבוא בסוף הצירוף. אם הוא בא בתחילת הצירוף, נמצא הצירוף ודאי עונג. נמצא בסוף הצירוף, נמצא הצירוף, נגע. היות שהנגע הוא איסורים לנו, כיוון שהחוכמה אינה גלויה. אלא שהם שתי נקודות שאינם מהירות רק אחר מציאת הווייתם בעולם אחד, הנגע והעונג, שהם חייבים שניהם להיות, שחייבת להיות יגיעה, ורק לאחר היגיעה יש את העונג. וסוב ודמה לך, אבא בן שחיכו זה לזה בחיליון עיניים, אורך ימים ושנים. ולסוף, ראו את עצמם, או הראו את עצמם, אבל הבן הוא אילם וחירש, ואינם יכולים כלל להשתעשע זה עם זה. ונמצא עיקר האהבה בתענוגים כיד המלך.
אבל מתי? בזמן המוכן והמוכשר בלבד. ושים עיניך במאוד שאין לרחמן האמיתי לגלות אהבתו טרם מוכנות הנאהב להעריך אהבה זו וחוכמה זו. וכשיגלה שבנאמנות הסתיר אהבתו לטובת הנאהב, כמה תרבה אהבתו, תרבה אהבתו ביותר ובמאוד על כל אחר. ולכן צריך לראות שלא מקבלים את האהבה כבוסר, וטוב לגלות את האהבה רק במקום שראוי לגלות אותה, וטוב שלא לגלות אותה במקום שראוי לא לגלות אותה. כי גילוי אהבה במקום שאינו נצרך משבש את האפשרות להכין עצמנו לאהבה. אז מה הייתה השאלה ומה התשובה?